ואם אני כבר פה ותפסתי אותך, שקעי עיניים. גם זה לא משנה כמה אני ישנה, לא משנה כמה קרמים אני שמה. אני אגיד לך מה, יש לך פה שתי בעיות. יש לך שקעים באמת, יש לך קהות. יש לך קהות ממש עדתית כזאת, כשהיא הולכת סביב כל העין. גם כשאת עוצמת העין, ממש רואים את הקהות הפיגמנטציה הזאת. מאוד קשה לטפל בה בצורה מאוד אפקטיבית. אבל אפשר לטפל בשיקי העיניים שלך. כאן הדברים שגורמים לקהות זה גם הצללה. וברגע שאני מניח את שיקי העיניים, יותר אור שישבר על העין והקהות תיראה פחות דרמטית. לרגע, את רואה את הקהות שדיברתי עליה שהיא הולכת מסביב, את רואה אותה? נכון. אז יש כל מיני מזותרפיות וכל מיני מחשוב שאפשר לטפל לה וזה משפר במעט. מה שאני כן רוצה לשפר לך, את השקע, את רואה את השקע שהולך כאן? ברגע שאני אמתח את האור ואמלא את השקע, את תראי שגם הקהות טיפה משתפרת, ובכלל האזור הזה מקבל צורה יותר רעננה ויותר פרשית ופחות שקועה. את רואה את השקע בצורת חצי עיגול שיש לה? ברגע שהוא יעלה אותו, העין וכל האזור יהיה הרבה יותר פרש והרבה יותר מתוח.